תבחנו הכל, את יכולה להקשיב לסוד ולתרגל אפילו. אני בעבר גם שיתפתי, יש אותם אפילו בעברית, משפטים להתרכז, לממש. אז זה לא משהו שגילי. מה זאת אומרת לממש? לממש את החלום. אוקיי. זה מה שאני כאילו רואה את זה, שזה משפטים לממש את החלום. נכון, אז אפשר, זה יכול להיות. יכול להתרכז על ריפוי. אני חווה הרמוניה ושלווה, אני מצליחה בכל מה שאני עושה, אני נדיבה, אני מקבל את הכל בהבנה, אני מוקירה תודה, אני... כל עוד מכניסים תעני, לפחות היא המחשבה הראשונה שהיא הכי חשובה. באיזה שלב יימאס לכם לחשוב את כל המחשבות האלה, ואז תתרכזו על העני, ותבחנו מי זה אותו עני, הוא ייעלם, תחוו את עצמכם. ואז תבינו שכל התרגול הזה היה רק בגדר חלום, למקד את התודעה קצת. Okay. זה בסדר. זה כי אפילו יש מספר אנשים כבר... כמה שנים מתרגלים את זה, כי מאוד חשוב להם, הם עדיין מאוד מאמינים שאם יהיה להם יותר כסף, יותר נוחות, יותר הצלחה, הם יהיו, יהיה להם יותר טוב. אחת מהם אומרת, אני במילא סובלת, אז לפחות שאני אסבול עם, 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 אסבול עם כסף. כן? אז היא ממשיכה לחלום. האם זה משחרר אותה? היא בעצם משמרת את הסבל בתוכה. אז הנקודה של להכניס את הקודם כל אני, ואז להמשיך את ה... כמו חלום שאתה חושב שהוא צריך להיות ממומש, זה התחלה לשלב שני של לחשוב על אני, בלי ההמשך של ה... זה התחלה למקד את התודעה על עצמה, okay. על משפט, כן? ואז אז את בעצם יותר מכונסת. אבל גם עם השאלות בעצם אתה ממקד את התודעה. נכון. וגם יותר משחרר לחשוב אני דממה שלא משתנה, מאשר אני חובה שאני מצליחה בכל מה שאני עושה. כן, כי זה מלחיץ. כן, מה, זה מה קורה אם אני לא אצליח? כן. וכשאני לא מצליחה, אני אגיד, רגע, אני עובד על עצמי. כן. אני לא מצליחה. כי אני לא רואה באותו רגע שאין דבר כזה הצלחה או כישלון, שהמציאות אין טעויות, זה מושלם כמו שזה. אז זה יכניס, יכול להכניס אותי לאשליה. כן. אז... אני גוף מלחיץ, אני חופש ושלווה שלא משתנה. פחות מלחיץ. לא יכול להלחיץ. למה לא יכול להלחיץ? איך? אם אני לא בשלווה. Hmm? אם אני לא בשלווה. אנחנו מדברים על המחשבה. אני לא מדבר על החוויה. לא, אני לא מלחיצה. איך שלא, כמה שלא תחשבי את המחשבה הזאת, המחשבה עצמה לא מלחיצה. אני גוף מלחיצה מאוד. כן. אני צריכה, אני רוצה, מלחיצה מאוד. גם אנשים שעוברים תהליך של ריפוי, אם הם כל כך רוצים להיות בריא, זה ממש אסון הרעיון הזה. למה? כי זה כבר יקרה, זה אין לך שליטה על זה. וגם מה קורה אם זה מידרדר? זה מחזק את התחושות של החולים. ואז אני בעצם ישר החושך ייקח אותי למקומות של רק חושך. חושך לא מביא אור. אין, זה פחד. ואז התודעה כבר, מה היא אומרת? אני יודעת מה כבר הולך להיות. אני יודע זה מצב של פחד. כי מה אני יודע? זיכרון, ואני עכשיו מאמין שכמה שהיה, זה גם מה שיהיה. קבעתי את הנתיב בדמיון, יצרתי את העולם באותו רגע. וזה לעולם לא פוגש את המציאות. אם את זה לא מבינים, פספסים משהו מאוד מהותי. לא משנה מה האדם ידמיין, זה לעולם לא פוגש את המציאות. אתמול, מעין הדיאטה, או מעין המדיטציה, אז אתה תתחיל עכשיו מההתחלה. מה זה תתחיל עכשיו מההתחלה? כי יש לי איזה אמונה שאני הפסקתי עכשיו, אז ככה יהיה תמיד, אני פעם לא יעבור את הגבול הזה של התגובתיות שיש במחשבות הדמיוניות. זה לחזור לפחות למציאות.
שכל המציאות היא רכה, היא תמיד מאפשרת להתחיל, כי זה החיים, הם כל רגע מחדש. אין חיים אחרים. זה לחזור מההתחלה, אוקיי. לא דיברתי כמו שצריך, זה נגמר. עכשיו, אני יכול להתחיל מההתחלה, אולי אני אהיה בשקט. אולי אני אדבר מילים אחרות. רק, אם אני אתעסק עם מה שנגמר, איך זה עוזר לי? חוץ מלא להיות נוכח עכשיו. ההלכה עצמית לא עוזר. לא עוזר. בחושב. אני נשאר איפה? בעבר. והוא כבר נגמר. אני רואה שאני אלמד משהו מעבר, אבל זה לא... אני לא רואה שיש משהו ללמוד. גם אני רואה שאי אפשר באמת ללמוד. ואני לא מדבר על פעולות מכניות. למה? כי יש לנו... שפה זה פעולה מכנית? זה לא פעולה מכנית. כן. כן, זה דבר שנרתש, נלמד. תינוק נולד, הוא מוציא כל היכולת, יש לו את היכולת ביטוי של כל השפות, ועכשיו הוא מתחיל להצטמצם, לתרגל שפה מסוים, פתאום הוא לא יכול להגיד ובמקום שפה אחר הוא לא יכול להגיד ולא יודע, כל מיני כי זה שפה תרגול, נרכש. אבל אז מסביר על בעיני השנה שדיברנו. לא זוכר. אפשרים שום דבר מעבר חוץ מפעולות מכניות. כן, חוץ מפעולות מכניות. מה זה אומר? התודעה מתרכזת לפעולה לעשות תנועות על אופניים, שיווי משקל. אחרי שהתרגלה כבר... היא בורחת לעולם של דמיון. אז מה שאנחנו עושים פה זה פעולה מכנית. איזה פעולה? מה אנחנו עושים פה? לומדים להתרכז לצאת בעצם כשאנחנו רואים מחשבה שעולה, לדעת לקטור אותה, לדעת לזהות שהיא חלום. זה גם פעולה מכנית, לא? זה לא שונה מלימוד שפה. נכון, רק השאלה, ומה עוד את לומדת פה? לחוות את עצמך באופן ישיר את לומדת פה? כן. זה ידיעה עצמית, לדעת את עצמך? אוקיי. החוויה הזאת היא מכנית? את יכולה כתוצאה מלתרגל לחוות את עצמך, או פשוט זה מתגלה כשזה מתגלה? ככל שאת מסירה את העננים, מה קורה ל... השמש מתגלה, לא? כן. זה, כשהיא מתגלה זה מכן? לא, זה משהו שקורה באופן ספונטני. כן. ואז מה זה? זה הדבר היחידי שהוא ממשי. כי אם מתרגלים בלי לחוות את עצמכם, אז בעצם הדבר היחידי שיראה אמיתי זה או המחשבות או הגשמי. נכון? אם אני לא חווה את עצמי, מה שנשאר זה או המחשבות האמיתיות או הפיזית. זהו. ככה אני לא יכול להשתחרר להתעורר מהחלום. זה מאוד מהותי שמתחילים לחוות את עצמכם ובוחנים את עולם המחשבות, מתבוננים, שואלים, חוקרים, מתרכזים. אני לפחות לא ממש יודעת אם אני חוויתי את עצמי או לא. אני עושה לפעמים מדיטציה ויש קטעים מפרקים שאני מרגישה שקט לידה, אבל אני מרגישה כאילו שאני מסתכלת על זה, בוחנת את זה, אני לא יודעת באמת להגיד אם זה, אם זה משהו שחוויתי או לא. אוקיי, את יכולה בוודאות לדעת שזה לא אני חוויתי את זה באותו רגע. זה בוודאות. אוקיי, אז
ואז יש מחשבות ויש גם חוויה. אם יש חוויה, אני חושבת שאין חוויה, אני לא... אז מה, זה נשאר בדמיון? לא, אין חוויה מהבחינה הזאת שיש שקט, זאת אומרת, אין איזה... כן, יש חוויה. אוקיי. זה כל הספקות מתחילים לעלות, זה בסדר. ככל שמסירים, מסירים וחווים, מסירים וחווים, מסירים וחווים, גם הספקות האלה נעלמים. ככה בעצם התודעה מתחילה לנוע בתוך עצמכם.